שלום, אני שמעון רומח, נולדתי ב-1948 בבגדד. עלינו ארצה כל המשפחה ב-1951. גדלתי במעברת ואחר כך ביישוב שנקרא קסטל או מעוז ציון, ולמדתי תיכון בירושלים, ואחרי התיכון ב-1966 התגייסתי לצבא. רציתי להגיע לסיירת שריון, בגלל שעברתי כל מיני מבדקים נוספים, המכסה התמלאה, ואז נשלחתי לחיל השריון, והוצבתי בפלוגת צנטוריונים, שוטים. עברתי את המסלול הרגיל, טירונות, צמ"פ, בית ספר וכו'. ובמלחמת ששת הימים תפסה אותנו כשהיינו בקורס מפקדי טנקים. היינו בבסיס בג'וליס. אני זוכר יום העצמאות שבו היינו בבסיס, במוצאי יום העצמאות, ארוחת ערב חגיגית, ואז מודיעים לנו בסוף הארוחה שיש כוננות, צריך לעלות על טנקים ולרדת לדרום. ציוותו אותנו יחד עם קורס קציני שריון שהיה אז. שני הקורסים האלה הקימו גדוד של בית הספר לשריון שנקרא גדוד 63. המג"ד היה נתן ניר, המ"פ שלי היה זאב רם שהיה מפקד הקורס, והיינו 3 שבועות בשטח המתנה ליד ניצנה, באזור של ניצנה. איזה תפקיד היה לך בתקן? בציוות הזה אני הייתי טען קשר, בטנק שהמפקד שלו היה מאחד המדריכים שלנו בקורס מפקדי טנקים, קראו לו פרסי אשכנזי, זיכרונו לברכה, והכוננות הייתה תקופה מלאה, משעממת, מאוד חדגונית, ואחרי 3 שבועות, די בהפתעה, קיבלנו פקודת נוע ויצאנו לדרך. אני הייתי מלא התלהבות, נער צעיר, הטנקים שועטים למלחמה, אני זוכר את עצמי עומד חשוף בצריח, לא המפקד, אבל גם המפקד חשוף בצריח, ואני שר לי לעצמי שירי בית"ר ושירי מולדת, באמת עם התרוממות רוח. ואז היינו בדרך לכבוש מוצב חוץ שנקרא אוקלנד. זה מוצב חוץ של כתף, של המתחם הגדול שהיה ממזרח כמובן, ממערב כמובן לגבול, מוצב מצרי מאוד גדול. קצת אחרי שחצינו את הקו הירוק, התחילה פתאום הפגזה ארטילרית כבדה מאוד, והתמגנו, נכנסנו לתוך הטנק וסגרנו מדפים, ולא עברו כמה דקות, ואני רואה שהמתק שמפקד הטנק שלי נופל פשוט למטה. מבין אחד החרכים של הצריח של הציוד ראייה, האפיסקופים, חדר רסיס ישר לתוך העורק פה, והאיש מת על המקום. עצרתי את הטנק, אני בעצם הייתי היחיד שראה את זה, כי התותחן היה לפניו. עצרתי את הטנק, הודעתי בקשר, ואני לא זוכר מה קרה בשעה, שעתיים אחר כך. אני רק זוכר שבהמשך, אחרי שאוקלנד שהיה מוצב קל כנראה, לא רציני, נכבש, קיבלתי מפקד חדש, והתחלנו להיערך לקרב שריון, שהיה קרב מאוד רציני כתף. מי פינה את המתק אני לא זוכר את הפרטים, אני זוכר שעצרנו, חיכינו משהו כמו שעתיים שיבואו לפנות, הגיעו לפנות,
בינתיים הגדוד המשיך להסתער, ובהמשך, אחרי ההסתערות, עשו לנו ציוות מחדש, והמשכנו כאילו לא קרה כלום. אתה זוכר איך זה השפיע עליך? תראה, זה בעצם, זה השפיע עליי, אני הפסקתי לשיר. אני התחלתי את המלחמה עם רוממות רוח, וממש אחרי כמה דקות אתה מקבל את המכה. אתה רואה בעצם שמלחמה זה לא גלורי, מלחמה זה הרוגים. המפקד שלך שאיתו אתה יושב 3 שבועות בהמתנה, אוכלים מאותם מנות קרב, צוחקים מאותם בדיחות, נופל. כמה דקות אחרי התחלת המלחמה, אז בוודאי שזה השפיע. התחלתי להבין אין לי סיבה לשיר. אני לא זוכר את שארית היום, איך זה נמשך, אבל מה שאני זוכר שבלילה הסתערנו על אום כתף. הלכנו לכבוש את אום כתף, זה היה קרב משולב שתכנן אותו אריק שרון, אנחנו היינו באוגדה של אריק שרון. הקרב הזה, למדתי אחר כך, שהוא נלמד בבתי ספר צבאיים בעולם כאחד הקרבות שמתוכננים. התקיפה על המוצב הזה הייתה מתוכננת בצורה טובה להפליא, שילוב של צנחנים, שריון, ועם זה שזה במלחמה היו האלמנטים של הפתעה. והקרב הזה, מה שאני זוכר מהקרב, זה היה לילה לבן. זאת אומרת, אנחנו הגענו למצב שנכנסנו בין הטנקים שלהם ונלחמנו בטווחים של אחד ליד השני, 10 מטר, יורים טנקים בטנקים, והיה שם בלגן גדול מאוד. אני כל הזמן רואה טנקים נפגעים, רובם לא שלנו, אבל גם טנקים שלנו, ובאיזשהו שלב, הטנק שעליו היה המ"פ נפגע או משהו, הייתה בו איזושהי תקלה, המ"פ עבר לטנק שלי והמשכנו את הלחימה הזאת כשהמ"פ אצלי בטנק. הסיפור הזה נמשך כל הלילה, ובבוקר, בשעות הבוקר, אחרי הקרב, אני זוכר שנעצרנו לחמש ולתדלק, ומנוחה מאוד קצרה ונסיעה הלאה. עכשיו, בהמשך המלחמה, 5 הימים הנוספים בסיני, אני לא זוכר אותם כימי לחימה. זה בזיכרון שלי, ואני בטוח שזה זאת לא רק המציאות, זה לא בדיוק המציאות, אלא מה שאני זוכר. אני זוכר אותם כ5 ימי טיול על טנקים במדבר. אנחנו נסענו, פה ושם היינו צריכים לראות, לא היו קרבות גדולים, לא היו אחרי הקרב הזה. אני זוכר שראיתי המוני מצרים, גם מתים וגם חיים, כשהמתים מרימים ידיים ומבקשים מים, והגופות פזורות בכל מקום, ונעליים זרוקות. התחושה שקיבלתי באותם 5 ימים הייתה שמעבר לקרב הגדול הזה, זה 5 ימים של פשוט להשתלט על שטח פיזית בזה שאתה נוסע עליו ומגיע אליו. מיד שהסתיימה הלחימה, כיוון שהיינו בקורס מפקדי טנקים, אז עשו לנו השלמה של משהו כמו 2 שבועות לקורס מפקדי טנקים, נדמה לי שזה היה בביר תמדה. ומאחרי ההשלמה הזאת עלינו לעוד 10 ימים בג'וליס, שבהם עשינו הכנה לקורס קצינים, ויצאנו, אני יצאתי לקורס הקצינים הראשון שהיה אחרי מלחמת 6 הימים, קורס קציני אגם. הוא עדיין היה בסירקין, אז עדיין היה בסירקין, נדמה לי שאנחנו היינו המחזור האחרון בסירקין. יש לי עוד שאלה. כן. איך בכלל הרגשת בשריון? תראה, להיות בטנק לא הייתה העדפה שלי, לא זה מה שחיפשתי.
אבל מרגע שהגעתי לשם, אז לא הייתה לי בעיה, חייתי עם זה בסדר. זה לא שקיבלתי את מה שאני רוצה, או ההפך, ששלחו אותי למקום שממש לא מעניין אותי. תראה, אני חושב שהתגייסתי ב-66, וזה 15 שנה אחרי שעליתי ארצה. אבל בהרבה מובנים הייתה לי מנטליות של עולה חדש, לא של עולה חדש שמגיע לארץ היום בשנות ה-2000, אלא של עולה חדש של שנות ה-50. כי גדלתי ביישוב שכולו עולים חדשים, למדתי עם העולים החדשים. אז הייתה לי מנטליות של עולה חדש, שמים אותך בשריון, אז תהיה בשריון. ואיך הרגשת עם החבר'ה? זה היה מאוד מעניין. אני יכול להגיד לך שבדיעבד, לפני 4-5 שנים עשינו כנס של הפלוגה בטירונות, ואני ריכזתי שם את האיתור האנשים והכל, ובדיעבד זאת הייתה, אני מסתכל על זה, זאת הייתה חוויה. אני קורא לעצמי עולה חדש, אבל היו שם עולים חדשים של שנה בארץ, שנתיים בארץ, היו קיבוצניקים, היו מושבניקים, היו תל אביבים, שאז בשבילי לראות תל אביבי זה היה מוצר נדיר, זה היה מותג. והכל, דתיים וחילונים, זה באמת היה איזשהו פאזל של כל היישוב, של כל העדות, של כל הגוונים, מאוד מעניין. כמו תמיד, בכל קבוצה של בערך 100 איש, יש יותר נחמדים, יש פחות נחמדים, תמיד זה כך. במיוחד שאתה לוקח חבר'ה צעירים, שפחות מכירים את הצבא. הנוער של היום, כשהוא הולך לצבא, הוא יודע הרבה יותר טוב ממה שאנחנו ידענו אז, למה הוא הולך. אנחנו ידענו הרבה פחות. זה לא שאבא שלי שירת בצבא וכל הדודים שלי שירתו בצבא. הם הגיעו ולא, אף אחד מהם לא עשה שירות סדיר. ולא ידענו מה זה צבא, אז קיבלנו את הכל כמו שהוא, בתולי, ראשוני, אבל את הכל קיבלנו, אני לא בטוח, אני לא רוצה להשתמש במילה באהבה, אבל בהכנעה. זה בעצם הפך אתכם לישראלים. זה בהחלט, עובר לי בראש עכשיו, אבל אני יכול להעיד שעבר לי בראש גם אז, שזה באמת היה כור ההיתוך. לא בית הספר שלמדתי בו, אלא שם, כי שם באמת אתה נמצא בתוך כור, גם בחוויה הזאת של הכל לחוץ, הכל בוער, הכל חם, אתה צריך, כולם נמצאים ביחד, וכולם בסופו של דבר צריכים להיות, או לצאת, המוצר הסופי צריך להיות אחד, לוחם. איך היה עם המשמעת הקשה בשריון, המקצועיות, הדרישות הגבוהות? לי אישית לא הייתה בעיה של משמעת, כי אני כנראה ממושמע מטבעי. היו אנשים שפחות הסתדרו עם המשמעת. יש חברים שעד היום אנחנו צוחקים על העניין הזה של המשמעת. הדרישות של השריון, עוד פעם, אני חושב שאם היום בחור צעיר היה צריך להסתגל לדרישות של אז, יכול להיות שהייתה לו בעיה. לא שאני חושב שהמקצוענות של החייל היום היא פחות טובה, לדעתי היום המקצוענות של החיילים של היום היא טובה משהייתה לנו. אבל כל האווירה בארץ הייתה של אתה מקבל את מה שנותנים לך, מה שדורשים ממך, מה שזה, לא ידעת שיש אפשרות אחרת, אז זה מה שהיה. ואין לי שום מילה להגיד על המקצוענות, כי אני בסך הכל הגעתי לשם באפס מידע בכלל מה זה טנקים, ויצאתי משם טנקיסט, זאת אומרת, ויצאתי משם טנקיסט ולוחם ומכונאי. הכל. כשאתה בטנק אתה צריך לדעת לטפל בהרבה מאוד דברים. המעבר לבה"ד 1. המעבר לבה"ד 1 היה מעניין. קודם כל, לפני בה"ד 1 הגעתי לביקור ראשון הביתה אחרי, אני יודע, משהו כמו מעל חודשיים, ובטח אחרי מלחמה, אז זה היה חוויה, כבר חוויה של מיוחדת.
ואחרי זה, שאתה מגיע לבה"ד 1, ויש לך כבר איזשהו ניסיון של לחימה, אז הדברים נראים אחרת. אני לא יודע איך נראו למחזורים שלפניי, אבל אני הרגשתי שאני יותר בשל לקבל את ההכוונה שהצבא מכוון אותי לשם, כי ראיתי מה זה להילחם, ומה זה אומר שיש לך מ"פ על הטנק, ומה זה אומר שנהרג לך מישהו שאתה צריך להמשיך לתפקד, ולהחליף טנקים וכו'. מעבר לזה, לשרת, קודם כל הייתה שם תקופה מאוד גדולה של אימוני חי"ר, שזה דבר שאני פחות הייתי רגיל אליו, שזה היה חלק לא קל עבורי, אבל עצם השירות במרכז הארץ, בתנאים יותר נוחים, היה נחמד. ואני הייתי הראשון מהקסטל שהלך לקורס קצינים, ולא רציתי שתהיה אכזבה. אז לא אמרתי לאף אחד שאני בקורס קצינים, עד שהקורס הסתיים והגעתי הביתה עם דרגות. אף אחד לא ידע שאני בקורס. הייתי מוריד את הטאג, את הרקע הלבן, לפני שהייתי מגיע הביתה, וככה זה התנהל. המעבר לקק"ש, קורס קציני שריון. קורס קציני שריון, עשינו אותו בשבטה בחורף, היה חורף קשה, זה לא היה קל, אבל התחושה היא יותר, כי אתה מתעסק עם הדבר שאיתו התעסקת, שבו אתה משרת. אז התחושה הייתה יותר טובה, פחות חי"ר, אלא יותר ההתעסקות העניינית עם הטנקים. ובסך הכל הקורס עבר, אני לא זוכר שהם אירועים מיוחדים, מעבר לזה שהיה לנו חורף קשה. אבל עברנו את הקורס בסדר, ומיד אחרי הקורס הציבו קבוצה גדולה ממסיימי הקורס, נדמה לי היינו 8 קצינים, שנשלחנו לצאלים. מיד אחרי המלחמה, כשההשפעה או התרומה של השריון הייתה כל כך גדולה בששת הימים, הייתה החלטה לעשות אימון בסיסי לכל השריונאים, זאת אומרת, לרענן כל הזמן את השריון, ליצור מסגרות של רענון מתמשך לשריונאים וגם הסבה לחיל השריון מגורמים אחרים. אז בצאלים נפתחה אז פלוגה שנקרא, זה לא כל פלוגה, זה הרבה יותר מפלוגה, שנקרא התמחות טנקים. רגע, בוא נעשה הפסקה. כן. נלך אחורה. גמרת קורס קצינים, קיבלת דרגות, מסדר סיום, ההורים באים, איך זה עובר עליהם? אני לא זוכר שההורים באו למסדר סיום, אני גם לומר לך את האמת, אני לא זוכר את מסדר הסיום. אני לא זוכר שההורים באים, אני זוכר במעורפל מסדר סיום. אני לא זוכר, יכול להיות שהם באו. אני יכול להגיד לך אבל, שהם היו מאוד גאים. איך זה לבוא? אני הייתי גאה, אני הסתובבתי... ליישוב שלך. אני הסתובבתי... למשפחה עם דרגות. אני הסתובבתי עם תחושת גאווה, לא תבס נפוח, אבל הייתה לי הרגשה מאוד טובה. אני יודע שהמשפחה הייתה גאה בזה, וכן, גם החברים, בסך הכל החברים מהילדות, באיזשהו מקום מבחינתם אני מימשתי את הציפיות, כי תמיד הייתי תלמיד בולט וכו', זאת אומרת, מבחינתם אם לא אני אהיה קצין, אז מי כן. אבל זאת הייתה הרגשה באמת טובה. ועוד פעם, אני הולך, קשה יהיה אולי להבין את זה היום, אבל אנחנו מדברים על שנות ה-60, זה עולם אחר לגמרי. זאת מדינת ישראל אחרת לגמרי. זהו. חזרנו, אנחנו חוזרים לצאלים. את שארית השירות הצבאי שלי בצבא, בשירות סדיר, שירתי בצאלים. היינו באופן
ממש רציף, כל הזמן מקבלים פלוגות וגדודי מילואים, מאמנים אותם, כל אחד מאיתנו התמחה במשהו, עושים להם תרגילים, מטווחים, שיעורים עיוניים, והגדוד עושה אימון גדודי וכו', וככה זה נמשך עד סיום השירות הצבאי שלי. לפני כמה חודשים לפני שירות הסיום נרשמתי ללמוד באוניברסיטה העברית בירושלים, התכוונתי ללמוד עבודה סוציאלית, ואז אחד המילואימניקים שעבר אצלנו אימון, אומר לי, מה אתה הולך לעשות כשאתה משתחרר? הוא היה מ"פ בפלוגה, ביחידה של התאמנה. אמרתי לו, אני הולך ללמוד. הוא אומר, עזוב, חבל על הזמן שלך עכשיו, ללמוד אתה יכול תמיד. יש לך עכשיו הזדמנות לקבל עבודה מאוד מעניינת בשב"כ, מחפשים אנשים. ואתה דובר ערבית? אמרתי, ננסה. וככה זה התגלגל, והתחלתי תהליך של קליטה בשב"כ. לקראת סיום השחרור, החליטו להקים את גדוד 39, כגדוד מילואים בחטיבה 188. ואז אמרו לנו, או שאתם חותמים 3 שבועות או חודש לקבע כדי לעשות את אימון ההקמה, או שאתם מקבלים צו 8. אז אני מניח שכמוני כולם, לא מניח, אני יודע, כל מי שלפחות היה איתי, חתמנו את החודש, עשינו אימון הקמה, השתחררנו בספטמבר 69, והשתחררתי ביום חמישי, ביום ראשון התחלתי לעבוד בשב"כ ושכחתי מהאוניברסיטה. על השב"כ לא נדבר. לא, זה לא הנושא. בין השחרור לבין 73, היית במילואים קצת, הכרת? אני הולך לדבר על זה. בשב"כ היה נוהג שביקשו לשחרר ממילואים את כל, להעביר ליחידת המילואים של השב"כ את כל עובדי השב"כ. אז הצבא בדרך כלל היה מאוד נדיב בעניין הזה, ושחרר כמעט את כל החירניקים, צנחנים, גולנצ'יקים, את כולם הוא שחרר. אם השריון הוא היה יותר קמצן, חלק הוא שחרר, חלק לא. אני לא חושב שזה היה בגלל עניין שמי, נגיד שהוא העדיף את שמעון ולא את מוישה. אבל היינו שניים מאותה פלוגה, מהטירונות עד צאלים, עבדנו ביחד בשב"כ, הוא עובר ליחידת המילואים של השירות, אני לא. ואני נשארתי בגדוד 39. הנוהג היה שאנחנו הולכים רק לאימונים, למילואים, לשרת מילואים רק באימונים, לא בת"ש. ואני זוכר שבמשהו כמו שנה לפני המלחמה, אני שירתי בעזה בשב"כ, משהו כמו שנה לפני המלחמה, אני מקבל טלפון מהמג"ד, והוא אומר לי, תשמע, אני לא יכול להשאיר אותך ממם, כשאתה לא מגיע, כשכל האנשים שלך באים ועושים בת"ש. אז אני מוריד אותך מהמצבה כממם, ובאימונים תהיה מה שנקרא 1ב', סמל מחלקה, וכולי. אמרתי לו, אין בעיה, שום בעיה. בספטמבר 72, גדוד 39 עשה תרגיל שלדי לקצינים, ואני הייתי בתרגיל הזה, למרות שלא הייתי מ"ם בפועל, אבל בגלל שהייתי קצין, והתרגיל היה לפי התרחיש הבא. הסורים כבשו את הגולן ואנחנו צריכים לכבוש אותו בחזרה. זה היה התרחיש. ועשינו 3 ימי מילואים על קומנדקרים, כבשנו את הגולן על קומנדקרים, אבל התסריט נראה לי, אני מדבר איתך על ספטמבר 72,
כן, חודש לפני המלחמה. זה נראה לי, ספטמבר 73, סליחה, 73. זה נראה תסריט הזוי, אמרתי, מי המטורף הזה שיושב ועושה תסריטים כאלה שצריך לכבוש את הרמה שוב? אבל עובדה. איפה היה הימ"ח? הימ"ח היה במחנה ירדן. ומתי עשיתם הצבה למרכבה, שוט קל. לשוט קל? עשינו באיזשהו שלב האם אני לא טועה, ב-72, ממש לא הרבה זמן לפני המלחמה, עשינו הסבה לשוט קל. שאני הייתי בחלקה, בגלל שעוד פעם, זה היה משולב באיזושהי פעילות מבצעית, ואז הייתי בחלקה. ואז זהו, אבל עוד פעם, לא היה לי תפקיד, לא הייתי משובץ, אז לא... אם נגיע למלחמת ששת הימים, אז למלחמת יום הכיפורים, סליחה, אז ביום שישי, בצהריים, מחבל השחיל רימון למכונית של מפקד משטרת עזה, כמובן קצין משטרה ישראלי, ובליל שבת עבדנו כל הלילה, בליל כיפור, עבדנו כל הלילה, ביצענו מעצרים, כדי להגיע למי שזרק את הרימון הזה. חזרתי לפנות בוקר הביתה, ונמנמתי קצת, היה אצלנו זוג חברים מירושלים, היו אצלנו בבית, וב-10 בבוקר הוא מקבל טלפון שמחפשים אותו מהצבא, גם הוא שריונאי, מאלה ששירתו איתי לכל אורך המסלול בסדיר. ואז הוא חזר הביתה. חזר הביתה לירושלים, התגייס ונלחם בדרום. אני מחכה בבית, אני לא מקבל שום הודעה. לא מקבל שום הודעה, ואז מודיעים לי להתייצב בעזה. בצהריים כולנו, כל עובדי השב"כ של אזור הדרום, התרכזנו בעזה, ושם התחלנו לקבל אינפורמציה מהמנהלים שלנו, מהמפקדים שלנו, סיפרו לנו שבדרך לעזה הדלקתי את הרדיו לשמוע מה קורה. וחיפשתי תחנות ערביות, כי כל ישראל לא עובד. ואז אני נתקל בכל ישראל בערבית, שמודיע שפרצה מלחמה. הייתי המום, חיפשתי גם בעברית, שמעתי את הסיפור, ואז ישבנו בעזה עד שעה 9 בערב, כשאנחנו יושבים ושומעים דיווחים שהכל בסדר, שאנחנו מצליחים להדוף את הסורים ואת המצרים, ותחושה מאוד טובה. אני כל הזמן אומר לאחראי עליי, אני אומר לו, תשמע, אני צריך ללכת למילואים, הוא אומר, עד שלא תקבל צו, אתה לא יוצא מפה. אמרתי לו, אבל גם אם יגיע אליי צו הביתה, אני לא יודע, כי אשתי לא בבית, היא אצל חברים, כדי שלא תהיה לבד. אז ב9 הוא השתכנע, נתן לי לצאת לראות אם יש לי צו או לא, ואם לא, אז אני חוזר. הגעתי, אכן היה לי צו, התארגנתי מהר מאוד, סנדוויצ'ים, לקחתי איתי אקדח טוטו, שישחק תפקיד, אקדח במערכה הזאת, יהיה לו תפקיד במערכה הבאה כמובן. ברטה טוטו. ברטה טוטו. והתחלתי לנסוע, נסעתי עם האוטו שלי לתל אביב, שם השארתי את האוטו במפקדה, משם עם טרמפים לאזור נתניה, ליד סטקיית הטייסים, שם היינו צריכים להתייצב, ומשם עליתי על אוטובוס שלקח אותנו לצפון, פגשתי שם המון חברים מהגדוד, כולם קיבלו להתייצב בפילון, אבל לי בצו היה להתייצב במחנה ירדן, סליחה, להם היה במחנה ירדן ולי בפילון. ירדתי בפילון, ממושמע. ירדתי בפילון, אני לא מכיר אף אחד, אני רואה תכונה רבה, כולם מזוודים טנקים וזה. התחלתי לשאול עם מישהו לדבר, אמרו לי, אם אתה גדוד 39 עשה למחנה ירדן. תפסתי טרמפ למחנה ירדן, הגעתי שם כבר לפנות בוקר, אין מה לעשות שם. חטיבה 7 שעלתה לרמה, קודם לקחה את הטנקים שלנו,
אז כל גדוד 39 שהגיע, שלחו אותו למחנה נפתלי לקחת טנקים. אז ירדתי למחנה נפתלי, ושם התחיל בעצם תהליך החיול האמיתי. זאת אומרת, את כל ארגון הטנקים עשיתם ביום ראשון, עשינו ביום ראשון. עשינו ביום ראשון, 7 לחודש. אני רוצה לומר לך שזה היה פשוט זוועה, זה לא להאמין. הטנקים היו ברמת תחזוקה גרועה מאוד. המערכות לא עבדו. לא היה מספיק תחמושת. אני עליתי עם בטן לא מלאה, אבל המון פגזי זרחן, שבדרך כלל מכניסים מינימום. 2-3 פגזי זרחן בתקנית בטנק, רק לצרכים מיוחדים, אבל זה היה רוב התחמושת. לא היה נשק קל, לא היה לי עוזי, לא היו לי מקלעים. בטנק שלי בדיעבד הסתבר לי שאין לי קשר. לא לדבר עם הנהג ולא לדבר עם הפלוגה. הימ"חים, נחשפנו שם למשהו, קודם כל הייתה בעיה עד שהם פתחו, זה אני לא נתקלתי, אלה שהיו לפניי אומרים, שרצו לעשות, האפסנאים רצו לעשות הכל מסודר. תחתום על כל פריט שאתה מקבל, על כל פגז, על כל זה. אני לא נתקלתי בזה, אבל רמת התחזוקה הייתה מתחת לכל ביקורת. To cut a long story short, כל 3 טנקים, כל טנק שהתארגן, אמרו לו תעמוד בצד, כל 5-6 טנקים, הוציאו אותם לשטח. כי אמרו, צריך לעלות ומהר, לא מחכים שהמסגרת הפלוגתית תתארגן. המ"פ שלי אז היה בחור שהיה איתי בקורס קצינים ובשירות הסדיר, אברהם סלע. הוא עלה עם חצי פלוגה שעה לפנינו, שעה וחצי לפנינו. אנחנו יצאנו אחר הצהריים בסביבות 3, משהו כזה, 2-3, ונסענו על שרשראות ממחנה נפתלי, דרך טבריה לגשר אריק. היה לכם מפות? לי לא הייתה מפה. אני לא ראיתי מפה עד ממש סוף המלחמה. לא הייתה לי מפה. אני לא יודע אם למ"פ הייתה מפה. אני גם לא חיפשתי מפה, אני חיפשתי דברים יותר בסיסיים, כי אני לא הייתי מ"מ אפילו. חיפשתי דברים יותר בסיסיים, כמו עוזי, כמו מקלע. זה לא היה לי. קשר. בכל אופן, חצינו את טבריה, זאת הייתה תחושה, אתה חוצה את טבריה לשרשראות, עומדים יהודים משני הצדדים, מברכים, זורקים סוכריות על הטנקים, המון ברכה. היה משהו מאוד מרגש במעמד הזה. והאמת היא שאנחנו לא יודעים לאן אנחנו נוסעים, כי אני באתי עם מידע שבסך הכל הכל הודפים את הסורים נהדפו, המצרים נהדפו, זה מה שאני ידעתי. לא קיבלתם מידע מה קורה ברמת האופן? אני לא ידעתי כלום, בדיעבד מסתבר שהקצונה הבכירה יותר ידעה. המג"ד שלי בהמשך, יוסי אמיר מ-278, סיפר שכשהמח"ט שאל את רפול, ביקש מודיעין כשהכוח הראשון עלה לגולן, אז הוא אומר לו, בין הגשר לבין נפח אין אף כוח דובר עברית. זה היה המודיעין שהוא קיבל. אני יצאתי מתחושה שאנחנו כבר הדפנו את הסורים. ויותר מזה, אני כל הזמן אמרתי, תשמע, הסדירים עושים את כל העבודה, כל שעה שאנחנו מגיעים, אנחנו מפסידים, בסוף גייסו אותנו סתם, אנחנו לא נספיק להילחם. זאת הייתה התחושה שלי. התחושה הזאת התחילה להתערער כשעלינו מגשר אריק לכיוון יהודיה. ואז התחלתי לראות שיירות של ג'יפים עם אלונקות של מתים עליהם יורדות, ונגמשים עם פצועים, המון אנשים פצועים. אתה רואה את האנשים האלה עוברים מולך לכיוון הארץ, ואז אתה מתחיל להבין שבעצם תספיק להגיע למלחמה, אין לך מה לחשוש. באותו יום
הספקנו להגיע, חצי הפלוגה שלי, כי החצי הראשון שעלה עם אברהם סלע עוד הספיק לעשות לחימה כבר ליד מזרעת כנף, שזה ממש בגלישה לכנרת. הוא נתקל בכוח סורי והשמיד אותו, כוח של טנקים סורים. אנחנו שעלינו בציר השני לא נתקלנו, ובערב היינו בחניון לילה, אתם עליתם מעמק בתיך, הצד הדרומי שלו, במעלה גמלה. לא. הפלוגה שלי התפצלה בשלב הזה לשניים, הפלוגה שהייתי בה. המ"פ עלה בדרך מעלה גמלה ונתקל ליד מזרעת כנף. החצי השני שאני הייתי בו, שעלינו שעה וחצי, שעתיים יותר מאוחר, עלינו דרך גשר אריק, קצביה, זאת אומרת יהודיה, לכיוון יהודיה. אני זוכר שכשעלינו דרך גשר אריק ראיתי חבלנים עובדים על הגשר, עושים מחנות אם יהיה צורך לפוצץ אותו, לא הבנתי אז את המשמעות. אז בעצם אתם ביום הראשון, הכוח שלך היה ב-179. לא, הכוח שלי, אנחנו עלינו משם, זאת הייתה הנחיה, והתחברנו עוד פעם ל-39. ירדתם על ציר המפלים? אני לא יודע להגיד לך, אני עבדתי בלי מפה, אני הייתי סמל מחלקה, לא, זה כל הזמן תנוע, ולא היה לי קשר. גם לא שמעתי מה אמרו. אני עשיתי פשוט מה שראיתי שאחרים עושים. אני עבדתי בלי קשר. איפה בלילה עשיתם את החניון לילה? אני כותב ככה, כיוון שלא היה לי קשר חוץ, לא ידעתי דבר מה נעשה. נסעתי כמו מטומטם עם כולם, הגענו לחווה של קצ'ה, שם הסתובבנו וחזרנו, המשכנו לנסוע באזור לא מוכר לי, התברברנו בשטח, לבסוף בסביבות השעה 21, נעצרנו לחניון לילה, היינו על ציר פיקארד בעלייה, אני לא יודע אפילו איפה זה ציר פיקארד, חונים בשדרה אחת. זה מה אז אני לא יודע איפה בדיוק, הייתה נקודת החניון לילה. אוקיי. באותו לילה, המ"פ מינה אותי למ"מ, והייתי צריך להחליף טנק, כי עליתי על טנק שהיה בו קשר. הטנק שעליתי עליו היה מורכב משלושה קיבוצניקים, עולים חדשים. שלושתם, אחד מארגנטינה, אחד מאוסטרליה, אחד מדרום אפריקה, כל אחד מהם 2-3 בארץ. ולמחרת בבוקר יצאנו לכיוון מזרעת קונטרה, עד כמה שאני זוכר, אני עוד פעם יכול לוודא, וליד מזרעת קונטרה היה שם קרב מאוד קשה, היה מתחם נ"ט מאוד גדול. נסענו בבוקר לכיוון מזרעת קונטרה, ובאזור מזרעת קונטרה היה לנו שם קרב די קשה, קרב ארוך, עם טנקים ונ"טים סורים. ובהמשך, והיו לנו שם נפגעים, ובהמשך נוצר מצב שהתחלנו להסתער לכיוון ציר הנפט, ונכנסנו לתוך מתחם של יחידת קומנדו סורית. אני זוכר שמצאתי את עצמי לבד, בתוך שטח, סליחה, לא לבד, עוד טנק אחד מאחוריי, קצת מאחוריי, ושנינו נכנסנו לאזור שהוא מלא חיילים סורים, שבדיעבד מסתבר שהם היו חיילי קומנדו, לפחות זה נודע לי אחרי דקה. חלק מאנשי הקומנדו האלה לא גילו שום רצון להילחם, אבל אחרים ממש התחילו לירות בנו. אני הייתי מוציא את הראש, מכניס את הראש לצריח, וכיוון שאין לי לא מקלעים ולא נשק, אז עשיתי שני דברים בשביל להתגבר על העניין הזה.
לנהג אמרתי לדרוס כמה שיותר. אני זוכר שעליתי על כמה אנשים, היה אחד שהתחבא אחרי הסלע, אני זוכר איך הסלע, עליתי עליו וירדנו עליו. דרסתי שם באותו יום כמה חיילים, ועם האקדח טוטו יריתי. יריתי עם האקדח טוטו, רוקנתי מחסנית או שתיים, אני לא זוכר. אני זוכר גם שפגעתי. היה קטע ששלושה חיילים עמדו והרימו ידיים, שלושה חיילי קומנדו סורים הרימו ידיים, ואחד צועק לי בערבית, אני קפטן, קח אותי, אני אספר לכם. אבל אני טנק עם עוד אחד לידי, לא מסוגלים לקחת שום שבוי. אז אני מוותר עליו, אני מנסה להמשיך להתעסק עם האחרים, והוא רץ ומתחיל לעלות על הטנק. כשהוא עולה על הטנק, אני מנסה להדוף אותו. הטנק ישר חשב שאני מנסה למישהו לעלות. הוא לא ידע אם זה סורי, ישראלי, אז הוא ניסה לעזור לו לעלות על הטנק. אני מנסה להדוף, ואז צעקתי עליו, ושנינו הדפנו אותו למטה. אמרתי בקשר למ"פ שיש כאן סורי שרוצה לדבר. הוא אומר, עזוב אותו, אל תתעסק איתו ותחזור אליי. מה שאני יכול להגיד לך על הקטע הזה, שמלבד התחושה המאוד קשה שאתה נלחם בין הרבה חיילים שמכוונים עליך נשק, חיילים שאתה רואה אותם בעין, זה לא טווחים. השריון לומד להילחם בטווחים ארוכים. פה אתה מדבר על טווחים של מטרים, עשרות מטרים, שמכוונים אליך נשק, ואתה דורס אותם, שזאת חוויה מאוד, בוודאי מוזרה לנו. אבל מעבר לזה, אני זוכר שהפחד הגדול שלי שם היה, אני הייתי אז במרחק של 300, 400, 500 מטר מהפלוגה. אני עם עוד טנק אחד. וכל הזמן היה לי חשש שיראו עליי, שהכוחותינו יראו עליי. ואני זוכר עם כל הבלגן שהיה, עם כל ההתעסקות, עם כל הדברים ביחד, עם לכוון את הנהג לסלעים הנכונים, לחיילים הנכונים, עם האקדח טוטו, עם הכל, כל הזמן אמרתי בקשר שלא יראו עלינו, שלא יראו עלינו, שלא יראו עלינו. ואז... יצא לך להבין מה קורה עם הפלוגה? בשלב הזה... את המג"ד שמעת? את המג"ד שמעתי. המג"ד שלנו היה מג"ד שאני יכול להגיד שהוא היה גיבור, גיבור גדול. הוא נהרג אחר כך, יואב וספי. שמעתי אותו גם, היה שלב גם שהוא בעצם ניהל, כל הגדוד היו כבר שרידי פלוגות, אז הוא ניהל את הגדוד כפלוגה וחצי, משהו כזה. אבל תראה, כשאתה נלחם בקטע האחרון שסיפרתי, אתה נלחם לבד. אתה לא שומע כלום. אבל כן זוכר שבקטעים אחרים, הקול הבוטח של המ"פ או של המג"ד מכניס בך ביטחון. צורת ההתבטאות, הרוגע שמתבטא בקול, מאוד משפיע. ואת זה אני זוכר בהחלט לכל אורך המסלול. מכל מקום, הקרב הזה נמשך כל אחר הצהריים, היה לנו עוד התקלות באותו יום, ובערב נכנסנו לעוד חניון לילה, אם אני צריך לראות איפה זה היה החניון השני. מה שלא הזכרתי בכל הקטע הזה, זה שבנוסף לכל זה גם חטפו, גם בקרב ליד מזרעת קונטרה וגם באזור הזה של ציר הנפט, ראינו את הטילים שעפים עם החוטים, סגרים ושמלים. אחרי הקרב הזה היה לנו עוד קרב אחד עם עוד איזשהו מתחם נ"ט, והיה קטע שעמד מולי במרחק 300 מטר צוות RPG, הם ירו, וזה עבר ממש קרוב לטנק. אני מכוון את הטנק, את התותחן לירות עליו, הם ירו פעם שנייה ואנחנו ממש עברנו, ולפני שהספיקו לירות פעם שלישית,
השמדנו אותם. זה היה צוות נ"ט שהיה ממש קרוב אלינו. מכל הסיפור של כל הלחימה הזאת במשך היום, אני הגעתי בערב למצב שנגמרה לי התחמושת, לא היה בטן, גם לא יצאנו עם בטן מלאה, עם תחמושת מלאה. אז בערב ביקש ממני המ"פ לעבור לטנק של מישהו אחר שהיה לו תחמושת, שהייתה בטן מלאה, וחיכינו רק למחרת בבוקר הגיעה התחמושת. לפחות בלילה הייתי עם טנק מלא תחמושת. לא זוכר, לא כתוב לי פה איפה היה חניון הלילה השני. אני זוכר רק שאחרי הקרב השלישי באותו יום, הקרב האחרון, היו לנו הרבה נפגעים, והפלוגה נעצרה, הגדוד נעצר, והתחילו להתעסק עם פינוי פצועים ועם שינוי יציבותי, עם טנקים שנפגעו, אנשי צוות וכו'. ואז נכנסנו לחניון לילה, ובחניון הלילה, באותו לילה, היו כמה ניסיונות, הייתה הפגזה מאוד כבדה שירדה עלינו. בדיעבד, קודם כל זה דבר שחזר על עצמו לכל אורך המלחמה. בהרבה מאוד חניוני לילה שעשינו, היינו חוטפים הפגזה ארטילרית. מסתבר שכנראה הסורים תפסו מפות קוד של צה"ל, ואז כל פעם שבלוגה, יחידה, מסגרת שלנו הייתה מודיעה, נכנס לחווה לאה, שזה חניון לילה במחזה 39, אז הם ידעו איפה זה. והם טיווחו המון את חניוני הלילה. חוץ מההפגזה הארטילרית, התקרבה אלינו איזה משאית תחמושת סורית, וטנק שהיה לידי ירה בה ופגע בה במרחק 100 מטר בערך מהחניון, וההתפוצצויות העירו את השטח, וכולנו נכנסנו, הסתגרנו בטנקים, ובהמשך הלילה היו שני מקרים שבהם חיילים סורים התקרבו לחניון, והשומרים הבחינו בהם והראו בהם. טוב, ממש בבוקר הגיעה התחמושת, והיינו צריכים לחמש את הטנקים. חזרתי לטנק שלי, ואני החלטתי שהפעם אני לא יוצא עם תחמושת חלקית, אני ממלא את הטנקים עד הסוף. ממלא את הטנק שלי ושל המחלקה עד הסוף. התחלנו למלא, מילאנו, ופתאום אנחנו רואים שאנחנו לבד, 4 טנקים. הפלוגה נסעה. אז אני באיזשהו שלב אני סיימתי, אבל חיכיתי להם, עזרנו להם, זרזנו, אבל הכל עבד בלחץ, הגדוד לא חיכה, הגדוד והפלוגה לא חיכו ויצאו. התחלתי לנסוע לכיוון שחשבתי שהם נסעו, ועמד שם איזשהו אלוף משנה שאני לא יודע את שמו, גבוה, ואני שואל אותו, לאיזה כיוון נסע גדוד 39? אז הוא אומר לי, סע אחרי הטנקים האלה. נסעתי אחרי הטנקים האלה, וזה לא היה גדוד 39. ואני עם עוד 3 טנקים אחרים, נסענו והגענו לגשור, לנחל גשור. היינו בנחל גשור, הייתי מזועזע, כי חיילים סורים היו בנחל גשור לפנינו. אבל הם לא השאירו הרבה סימנים, לא הייתה פריצה של המבנים, לא מגירות הפוכות. כמה ימים אחר כך הגעתי לגשור, וכל מה שאני אומר לך עכשיו שלא היה, שהסורים לא עשו, חיילים שלנו עשו, חיילים הישראלים. אז זה קטע לא נעים, ואז אני מחכה בנחל גשור, מנסה ליצור קשר, אנחנו מנסים בכל דרך. המשכנו לנסוע לכיוון צפון מזרח, כי הערכתי שזה בערך הכיוון שבו הגדוד נוסע, ואנחנו מנסים ליצור קשר ולא מצליחים ליצור קשר,
באיזשהו שלב הגענו ליד, אני לא זוכר, יכול להיות שזה היה אל על, ואני רואה שמתנהל קרב גדול מאוד על חושניה. חושניה הפכה, הסורים הפכו את חושניה למתחם דיוויזיוני ממש, וגדוד 278 התחיל בבוקר, גדוד 278 מחטיבה 179. התחיל בבוקר בניסיון לכבוש, הניסיון הראשון נכשל, היו הרוגים, ואז במשך כל היום גם חטיבה 179 וגם עוד חטיבה ניסו כל הזמן, זאת אומרת, היו כל הזמן בעמדות אש כלפי חושניה, והיה חילופי ירי. ארטילריה ומטוסים, הכל כדי לרכך את המתחם, כדי שיהיה אפשר לפרוץ, אחרי שהפריצה הראשונה, ניסיון הראשון לא הצליח. אני הגעתי וראיתי שם את מג"ד 278 עומד ומנהל את האש של הגדוד שלו. ניגשתי אליו ואמרתי לו שאני עם 4 טנקים פה, אומר, תערכו לכאן, אנחנו עוד רגע נצטרך אתכם להסתערות, אנחנו עומדים להסתער, תעמדו כאן. אני אומר לו, תן לי תדר, תצטרפו ללחימה, לא היה לי תדר, לא כלום. ובאמת באיזשהו שלב, אני רואה שכל הטנקים, כל הגדוד שלו מסתער, הסתערנו איתם לתוך חושניה. כיוון שלא היה לי תדר, אז לא הייתי משולב ממש בלחימה, ועברנו בתוך חושניה במצב שבו אתה רואה את חושניה בוערת. זה ממש כמו מתוך איזשהו סרט, כי הכל טרי, המשאיות עולות באש, טנקים פגועים, משהו מחזה, במקום אחר היית יכול להגיד מרהיב. זה היה ביום שלישי, 9 לחודש, אחרי הצהריים. כן, יש דבר אחד, שני דברים שלא אמרתי. באיזשהו שלב שאנחנו שם, הייתה הפגזה ארטילרית, והטנק השאר שלי נפצע. ואני הפכתי לטנק עם 3 אנשים. ואז בדיוק התחילה ההסתערות, אז לא יכולתי להחליף, וכמה דקות לפני כן, שרמן, שהיה חטיבה 179, סליחה, הגדוד הזה היה כבר בחטיבה 4, אני אעשה סדר. גדוד 179 שייך לגדוד 278 שייך לחטיבה 179, אבל בלחימה, בקטע הזה, הוא היה ת"פ חטיבה 4. ולחטיבה 4 היה גם גדוד שרמנים, ושרמן פרס לידי זחל, אז 5 מילואימניקים עלו לטנק שלי בצריח, ככה שאנחנו היינו מנוטרלים מהלחימה בקטע של ההסתערות, נכנסנו לתוך חושניה, חצינו אותה, וזה היה ממש לפנות ערב, ובערב נכנסנו לחניון לילה יחד עם המסגרת החדשה, עם 278. אז פניתי לאיזשהו קצין, כוך קראו לו, זיכרונו לברכה, הוא נתן לי את הקוד, ואמר לי שאני שייך לפלוגה שלו, מ"מ1 אם אני לא טועה, וככה הצטרפנו ל-278 באותו לילה. המג"ד היה יוסי אמיר מקיבוץ מזרע, ייבדל לחיים ארוכים, יהודי יקר. אני כותב כאן שהסורים התבססו כאילו שהם שם 3 שנים, לא 3 ימים. מה, הם בנו מחנה? כן, מתחם דיוויזיוני. כן. למחרת בבוקר אני כבר הייתי שייך אורגנית לגדוד 278, ועדיין בלי טנק ישר, ויצאנו מחניון הלילה והגענו לתל פזרה, שנמצא, אני חושב, צפונית מזרחית לחושניה. מזרחית בטוח, צפונית מזרחית לחושניה.
עלינו על התל הזה, אני עליתי על התל הזה, ואז התחלתי לקבל פתאום אש. מסתבר שהסורים ישבו ממזרח, מצפון ומדרום לתל. והם, היו שם כוחות סורים שחיפו על הנסיגה של השריון הסורי שיצא. והכוחות האלה, כשראו שכוח מסגרת מגיע לכיוון, מתקדם לכיוון הקו הסגול, פשוט עשו הכל לעצור אותנו. אני ביליתי על תל פזרה במשך איזשהו זמן, אני לא יודע כמה. יכול להיות שזה היה 10 דקות, יכול להיות שעתיים. אני רק יודע דבר אחד, שבמשך כל הזמן הזה שאני לא יודע כמה הוא, אני צעקתי בטירוף לכל הזמן לנהג, אחורה, קדימה, ימינה, שמאלה, כי מה שקרה זה שבכל מקום שהגעתי אליו, זזתי ממנו, הגיע פגז. פשוט היה ירי משלושה צדדים על התל הזה, וזה היה באמת גיהנום, במצב שבו אתה מבין מה המשמעות שאומרים לך בשריון להחליף עמדות. כל מקום שבו הייתי, ירו עליי, אני חושב לפחות 20 פגזים נפלו במקומות שהייתי, ואז הצלחתי לרדת מהתל, לרדת אחורה מהתל, ולהצטרף לכוח שנערך מדרום לתל, ואחר כך הייתה הסתערות על התל. ההסתערות על התל היה שם עוד דבר אחד. כשנערכנו להסתערות על התל, פתאום התחילו לירות עלינו גם על הפלוגה. ומסתבר שזה, אנחנו הבחנו שיורים עלינו, שריון ישראלי יורה עלינו. אז צעקות לקמב"ץ, למ"פ, דרך המ"פ למג"ד, לקמב"ץ, ואחד המ"פים שם השתמש בערוץ חירום חשן, שמיועד למקרים כאלה, ובאמת עצר את הירי עלינו, אבל זה עלה לנו לפחות, מה שאני זוכר עכשיו, לפחות טנק שעמד לידי, והתפוצץ בצורה נוראית. 3 אנשים נהרגו, הרביעי הוציאו אותו עם אלונקה, אני חושב שהוא היה פצוע, אני לא יודע מה עלה בחלקו. ואז הסתערנו על תל פזרה, וגמרנו להסתער על תל פזרה, ועם פגיעה בטנקים שהגנו עליו, הטנקים הסורים, ואז קיבלנו הוראה להסתדר בשדרה ולרוץ על ציר, על הכביש, לחצות את הקו הסגול לכיוון קודנה. קודנה זה איזשהו יישוב ממזרח לרמה, בשטח הסורי, שהוא נמצא בין 2 טילים, והכביש עובר בין 2 טילים. עכשיו, זה נראה לי טירוף. כולנו למדנו, כל קצין מתחיל יודע, שכשיש לך ציר נשלט, אז מה שאתה עושה זה שאתה מכוון עליו את כל האש, וזורע מוקשים מהצדדים, מי שנוסע עליו הוא במלכודת. וזה מה שקרה, התחלנו לנסוע, אני הייתי טנק שלישי נדמה לי בשיירה הזאת, ואפילו ראינו את המוקשים בעין. הסורים עשו טעות מאוד גדולה שהם לא חיכו שניכנס בערך קילומטר. אם היינו נכנסים כקילומטר, הכוח שהיה שם כולו היה מושמד. אבל כיוון שהיינו רק 200-300 מטר, ואז התחילה הפגזה נוראית, כבדה, על הציר, התחלנו להתפזר לצדדים, כל אחד לכיוון. ידענו שזה ממוקש, והשיקול היה מה יותר טוב לחטוף פגז 155 על הטנק או לעלות על מוקש.
וכמה טנקים בודדים שנכנסו, כי זה מה שהספיקו להיכנס בינתיים, התפזרו לצדדים, ואז טנק מצד ימין של הכביש, מצד דרום של הכביש, ראיתי אותו עולה על מוקש, ובאותה שנייה גם הטנק שלי התרומם. אני הייתי בטוח שקיבלתי פגז, אבל אחרי שהעשן קצת ירד האבק, קפצתי מהטנק וראיתי שהמזקום קרוע כולו, אין מה לעשות עם הטנק הזה. אמרתי לצוות לצאת, והתחלנו לרוץ חזרה לכיוון הקו הסגול. ואז אני רואה שרק שניים יצאו. שני האנשים, הטנק קשר והתותחן יצאו, אנחנו מתחילים לרוץ, אני רואה שהנהג לא יצא. אמרתי להם, אתם תמשיכו, חזרתי, באתי לנהג, כמו שאני מגיע אליו, הוא מצליח לפתוח את המדפים, כי הוא לא הצליח לפתוח את המדפים מההלם שהטנק קיבל, הם נדבקו לו, ואז רצתי יחד איתו, ובדרך, כל הזמן יש הפגזה, ההפגזה לא נפסקה בגלל שעלינו על מוקש, ואז בדרך כולנו קיבלנו רסיסים. אני קיבלתי כמה רסיסים בגב, עוד שני אנשים שהיו איתי, הנהג ועוד אחד מצוות אחר גם כן, הם נפלו, אחד קיבל ברגל. בכל אופן הגענו כולנו, עברנו את הקו הסגול, ושם היה נגמ"ש פיקוד של המג"ד. ואז ניגש אליי חובש או רופא, ירד לי דם, ולאחרים ירד דם, ואז הוא הוציא רסיס אחד מהגב, רסיס שעוד אפשר היה, שהיה חצי בחוץ, הוציא אותו, נתן לי אותו, הוא אומר, יש לך עוד רסיסים, וצריך לפנות אותך למגשימים. אז פינו נגמ"ש של, אני לא יודע כמה פצועים שהיינו שם, 7-8 פצועים, פינו אותנו, הם לא עברו מגשימים, הם עברו אל על, אבל הגענו לאל על ומסתבר שבאל על היה הפחח, הפלוגת חר"פ חטיבתית, אבל היא חטפה הפגזה, אז העבירו אותה לרמת מגשימים. ברמת מגשימים הרופא עשה לי, היה שם רופא שתפקד בשלווה, עשה לי בדיקה, אמר לי, תראה, כל המערכות שלך בסדר, אבל אתה מדמם כי יש לך רסיסים בגב. אתה יכול, אם אתה רוצה, אתה יכול להתפנות לצפת, אבל גם אין מניעה שתחזור, תנוח יום אחד ותחזור לפלוגה, לגדוד. אמרתי לו, אני מעדיף לחזור לגדוד, אני פשוט לא יודע איך אפילו להגדיר את זה, אבל בצניעות חשבתי, כשראיתי מה קורה בפחח, איזה פצועים קשה מגיעים לשם, איזה מצבים קשים שאנשים נמצאים בין החיים למוות, אמרתי, זה לא יהיה נכון שאחד במצבי יגיע לבית חולים. ואז ביום חמישי, באמת, כל היום הייתי בפחח, זה היה, אם אני לא טועה, סוכות, ואז אכלנו מרק חם ואכלנו אוכל חם, זה חגיגה אחרי כמה ימים, ובצהריים הייתה הפגזה על רמת מגשימים, על הפחח, אז עוד פעם נכנסנו לתעלות וזה, ואז החלטתי שאני לא נשאר פה. אם גם זה לא בטוח, אז עדיף לחזור לגדוד, זה הכי בטוח. אז אמרו לי, כן, בסדר גמור, אבל עכשיו כבר מאוחר לצאת, מחר בבוקר על הבוקר תצא. בבוקר אמרו לי לנסוע לאל על, שם יש סדנה שמתקנת טנקים וכל מיני, כל טנקים נפגעים שמפזרים אותם לחטיבות ולגדודים, וטנקיסטים שלא מצוותים מגיעים לשם, הצוותים אותם שם. כל מיני תלאות, טרמפים, אני לא חשוב, הגעתי לשם, ויום חמישי עבר שם, הגעתי לשם בערך בצהריים עם כל
אחרי ארוחת בוקר לצאת וכל הדברים. ואז חיכינו לטנקים, היה שם השליש של 278, הוא יצא לי לדבר איתו, אז הוא הכניס אותי רשמית לגדוד, ואמר לי, מחר בבוקר אתה מקבל 3 טנקים ואתה יוצא. זה התעכב בבוקר, לא קיבלתי 3 טנקים, קיבלתי 2 טנקים, אני ועוד טנק. ביקשו ממני לחכות עד הצהריים, ואז בצהריים התחלנו לנסוע לכיוון הצפון. אמרו לי, סע לכיוון קונטרה. בקונטרה נשארנו 3 הטנקים, זה כבר היה לילה ולא רצו שניכנס בלילה להמשיך. ולמחרת חברנו, שלחו לנו ג'יפ סיור, ועם הג'יפ סיור, כשאני אומר את זה, אני לא בטוח אם זה היה בלילה או בבוקר, אבל ג'יפ הסיור הוביל אותנו לכפר נסג' שהיה כבר בתוך המובלעת. זאת אומרת שבזמן שאני הייתי במגשימים ובאל-על, 179, ולא רק 179, גם היחידות הצבאיות האחרות, פרצו את המובלעת ונכנסו למובלעת. אני זוכר שכשנסעתי בתוך המובלעת, בפעם הראשונה, אז אתה המום, אתה רואה איך זה היה? אתה יוצא מקרב בשטחנו, ופתאום מביא כוח חדש, ואומרים לך תיכנס למובלעת. אבל אתה יודע, ההרגשה שלי הייתה הרגשה של אכזבה, כי עוד פעם, אני יצאתי למלחמה מתוך ידיעה שאני אגיע מלכתחילה, כשהסורים כבר חזרה על קו 40 על הקו הסגול, ואנחנו, התפקיד שלנו זה להיכנס למובלעת. אז אני הרגשתי שעכשיו אני מפגר בשבוע. אבל זה היה מוזר, כי אתה רואה אנשים, אתה רואה סורים, אתה רואה בתים, אתה רואה יושבים, אז אתה מבין, אתה פתאום מבין שזהו, אין כבר איום על ישראל, האיום הוא עכשיו על סוריה. ופה בילינו מיום שישי עד תום הלחימה, עד הפסקת האש עם הסורים, שהייתה שבוע אחרי הפסקת האש עם המצרים. עכשיו, כשהגעתי לכפר נסג' אז הציבו אותי, כשהגעתי לכפר נסג' אז הציבו אותי בעמדות באגף השמאלי. אנחנו היינו בפלטה, ועל תל שהיה מצפון מזרח לנו היו הסורים, ובמשך כמעט כל היום מתנהל קרב לא בדיוק יעיל מול הסורים. אנחנו ירינו עליהם והם ירו עלינו. הטווחים לא היו קצרים, היה טווחים של 3,000 פלוס, והם פגעו לנו ב2 טנקים באותו יום. אנחנו פגענו להם גם, אבל אני לא יודע להגיד בכמה. אני הוצאתי את כל הבטן כמעט באותו יום, כל התחמושת, ורק בשביל, זה היה מין, הזכיר לי את מלחמת העולם הראשונה עם מלחמת החפירות. אנחנו כל היום היינו באותה עמדה, לא היה איפה להחליף עמדות אפילו. אתה בפלטה שטוחה, כשהם רואים אותך מלמעלה, אין טעם שתחליף עמדות. אז זה היה יום קרב לא קשה, אבל יום קרב מלא שאתה כל היום יושב, מאתר מטרות, יורה, או שפוגע או שלא פוגע, וממשיך. בלילה היינו בחניון לילה ממש במקום, התרכזנו לחניון לילה, יצאנו מהעמדות, ואני זוכר שבאותו לילה קודם כל הייתה הפגזה ארטילרית כמו בכל חניון לילה, אבל בנוסף לזה גם היו 3 מקרים שחיילים סורים הגיעו אלינו והשומרים ירו בהם. אני לא רוצה להגיד שאלה היו הסתערויות קומנדו, פשיטות קומנדו, אני חושב שזה היו יותר חיילים סורים טועים שניסו לעשות, אבל אני לא יודע, אף אחד לא תחקר את זה. בכל אופן, זה היה לילה שלא היה שקט, זאת אומרת, אחרי יום שלם של לחימה, הלילה לא שקט,
למחרת בבוקר עוד פעם היינו בעמדות, ועוד פעם היה ירי לכיוונים, לטווחים גדולים. היינו מול תל עלקיה, והירי, גם יום קודם, הירי של הסורים, קודם כל הוא כל הזמן מלווה בארטילריה. הארטילריה של הסורים עבדה קשה מאוד. לפנות ערב היה לנו יתרון, כי השמש הייתה בגבנו ובעיניהם. בבוקר תמיד היה להם יתרון, אז למחרת בבוקר היה היתרון שלהם. הם יותר ירו מאיתנו, אנחנו הגבנו פחות, ובאיזשהו שלב אמרו שצריך עכשיו להסתער על התל. ואז אנחנו, הגדוד 278 וגדוד שרמנים אחר, אני לא יודע מה המספר שלו, מחטיבה, היינו אז שייכים לחטיבה 4, הסתער מדרום לנו, ובהסתערות די, נגיד, לפי הספרים כמעט, כבשנו את הטילים וישבנו עליהם וראינו את הסורים בורחים, מי שלא נפגע. היו להם לא מעט נפגעים שם. כשהגענו לטילים האלה כבר אנחנו באנו אליהם בשעות אחר הצהריים. ההסתערות הייתה בשעות אחר הצהריים כדי שהשמש תהיה לטובתנו ולא בעוכרינו. ולפנות ערב היינו על שני הטילים האלה, ואז ירדנו לחניון לילה למרגלות התל. שלושה דברים נוספים שאני חוזר ליום הזה. אחד, במשך היום היו אי אלו פעמים במשך הלחימה שמטוסים סורים תקפו אותנו. באיזשהו שלב בצהריים הופיעו שני מטוסים סורים, אחד מהם הטיל פצצות, אבל זה נפל רחוק מהגדוד, ושתי דקות אחר כך הוא התפוצץ, כי אז הגיעו שני מטוסים ישראלים, והם הפילו את שני המטוסים הסורים. זה היה מחזה יפה לראות את הכל מלמטה. זה דבר אחד. הדבר השני שרציתי לציין זה שהגענו למעלה על התל, אז לפנינו, בפלטה שממזרח לתל, היה כוח סורי נסוג, אבל בכמויות, כלי רכב וטנקים ונגמשים, בכמויות אדירות, וכולם נמצאים על מישור אחד שמזמין להוריד עליהם או ארטילריה או חיל אוויר. ואמרנו את זה וביקשנו והתחננו ולא היה. אז אנחנו בקרובים יותר פגענו, אבל הרחוקים שהיו מעל טווח של 4,000-5,000 היו שם כמויות גדולות. אני זוכר עוד דבר אחד מההסתערות הזאת, כשהתקרבנו ממש לתל, ראיתי תותח מצטודד לכיוון שלי במרחק של 500 מטר, משהו כזה, והתותחן שלי, שהיה תותחן מצוין, הוריד אותו, כשבשנייה שהוא הוריד אותו נפלט ממנו גם פגז. זאת אומרת, זה היה שנייה מי יורה קודם. והפגז שלו כמובן לא פגע, אבל הטנק עלה באש. אני לא יודע, אם אני מסתכל, אני לא יודע להגיד כמה טנקים השמעתי במלחמה הזאת, אבל זה בטח לא פחות מ-20, אולי הרבה יותר, אבל לא פחות מ-20, ואני מדבר רק על טנקים פתוחים, ואני מדבר רק על טנקים, לא נונטטים ולא נגמשים ולא דברים נוספים. למחרת, אחרי שכבשנו את התל, התוכנית הייתה שהגדוד יורד להתרענן, נשארים למרגלות התל בחניון, במשך היום גדוד אחר יעלה על הטילים לתפוס אותם, כדי שאנחנו גם ננוח, גם נטפל בטנקים, ושנוכל להתכונן לבאות. התחלנו את היום ככה באיזי, בידיעה שהיום אנחנו לא נלחמים, ואז אחרי כמה דקות מקפיצים אותנו
לעלות על הטנקים, צריך לנסוע דרומה, יש התקפה משולבת עיראקית סורית. נסענו לכיוון ובאיזשהו שלב באמת נכנסנו לקרב. אני רק זוכר אפיזודה אחת שהטנק הראשון שראינו ושעמדנו לירות עליו, אפילו מישהו כבר ירה ירייה אחת לכיוון שלו ולא פגע, היה צנטוריון, ואז היינו בטוחים שזה היה ירדנים, או העיראקים, ואז הסתבר שזה שוט שלנו, אז נעצרנו, אבל בהמשך יצא לנו להילחם עם הכוח העיראקי-סורי. זה היה יום שלא הייתה בו הרבה לחימה, כי עוד פעם היה שם עוד כוחות, היה יום קל יחסית, אבל זה בא על חשבון יום מנוחה לכאורה. אנחנו באותו יום הגענו לשלוש זירות שהקפיצו אותנו מזירה לזירה, אבל בסך הכל הגענו עד לאיזה כפר מסחרה, אבל בסך הכל באותו יום לא הייתה לחימה גדולה, היה קצת חילופי אש בכל מקום כזה שהגענו, ובסוף חזרנו למקום שבו היינו, ואמרו לנו, אוקיי, למחרת אתם עוד פעם כוח עתודה, אתם לא עושים כלום, ובאמת היינו באותו יום, ביום האחרון, ביום הזה, אני כבר לא זוכר איזה יום זה, היינו ביום של, טיפלנו בטנקים, ניקינו, בסך הכל הביאו לנו מקלחת, הביאו מסעית מקלחת, התקלחנו, והיה יום קל. ואז למחרת היינו אמורים גם להיות עוד יום אחד כזה, ואז למחרת הקפיצו אותנו בשעת בוקר מוקדמת לכוח ירדני, עיראקי, סורי משולב שהגיע מדרום. וזה היה היום אולי הכי קשה בלחימה במשך המלחמה. אנחנו היום הפסיקו לנו זאת אומרת, היינו אמורים להיות בעוד יום מנוחה, כוח עתודה, אבל עוד פעם הקפיצו אותנו בבוקר וישבנו על תל מול תל חרה. כנראה היה מידע על התארגנות של כוחות סורים לכיבוש, להסתערות עלינו, כאילו לזרוק אותנו מהמובלעת, והוציאו את הגדוד שלנו להיות בתצפית על תל חרה, שזה התל הכי גבוה שם באזור, עם השליטה על כל האזור. הוא והחרמון משלימים אחד את השני. והיינו אמורים, היו גם תצפיות לא שלנו. ואנחנו היינו צריכים כל הזמן לאמת, לדווח, להשלים. זה היה יום שבו תפסנו כל היום עמדות עם מתח, אבל לא מתח של מלחמה, כי אתה כל הזמן יושב וצריך לדווח לאחור מה אתה רואה. הסיכום של לקראת ערב באותו יום, ראינו טנקים סורים יורדים מאזור תל חרה לכיוון שלנו ותופסים עמדות, כאילו הכנה למשהו שצריך להיות למחרת. ובזה נגמר גם היום הזה, שהוא היה יום יחסית שקט. היום של מחרת זה היום, אבל בבוקר מוקדם קיבלנו הוראה לנסוע לכיוון בין תל אל עמל ותל מסחרה. מסתבר שכוח משולב, סורי, עיראקי וירדני, תקף מדרום, מה שההצעה שהייתה יום קודם, ושהתחילה יום קודם, והפעם היה ניסיון שני. הם נתקלו בגדוד של טנק מטאור, של שוט מטאור, והיה מצב מאוד קשה. הגדוד לא עמד בלחץ, והזעיקו אותנו לבלום את הפריצה הזאת, את הניסיון פריצה הזה. היום הזה היה יום שכולו מהבוקר עד הלילה היה לחימה אחת רצופה,
שלצערי אני מוכרח להגיד שמספר טנקים בודדים עשו את העבודה. אני עכשיו מדבר בגזרה שבה אני הייתי, המ"פ שלי היה קליין, שהוא אדם מדהים, איש יוצא דופן, גיבור שנפגע פעמיים לפני כן והחליף טנקים וכו'. והיינו בסך הכל פלוגה בשלב כזה, היא לא גדולה, זה 6-7 טנקים. וכשהתחלנו את ההסתערות, אז כולם עלו לתפוס עמדות. וכשהתחילה אש, והייתה אש חזקה מאוד, גם טנקים וגם ארטילריה. והיינו צריכים לרדת לאחורה למלא תחמושת עוד פעם, כי לא היינו מתוכננים להילחם באופן מלא באותו יום. אז היו טנקים שהתמהמהו ולא רצו לעלות, וכל מיני תירוצים וזה. חלק גדול מהיום, בגזרה שלי אני מדבר, לא יודע מה היה בגזרות אחרות, היינו 3, מקסימום 4 טנקים באותו זמן שנלחמנו. והיה יום שלם של מלחמה בלי רגע הפסקה. בלי רגע הפסקה. טנקים בטנקים. טנקים בטנקים. עכשיו, 2 דברים אני אגיד לך. ביום הקודם, או יום קודם, או יומיים קודם, כשהיינו במנוחה, בשלב הזה של המנוחה, הגיע הצוות של הטלוויזיה הישראלית לצלם את הכוח. והם ראיינו את המ"פ, את יעקב קליין, שהיה בחור דתי, והוא הוציא מהטנק את 4 המינים, לולב וכו', והם ראיינו אותו. והכתבה פורסמה ביום שישי, כשהוא כבר לא היה בחיים, כי הוא נהרג בקרב הזה. זה דבר אחד. הדבר השני הוא שכעבור כמה שנים, בסוף שנות ה-90, הייתי בפעילות עסקית עם הירדנים, ואני מגיע עם חבר שלי, אני הולך אליו לארוחת ערב, והוא אומר לי, לא אכפת לך שאני הזמנתי עוד 2 חברים לארוחת ערב ירדנים. אני אומר לו, לא, אין שום בעיה, בכיף. מגיעים, מציגים אחד את השני וזה, אני כמובן לא מדבר על השריון, כי זה לא רלוונטי. אבל הוא אומר לי, על אחד מהם, הוא היה מפקד החטיבה של השריון שהיה בסוריה, שנלחם בכם בסוריה. ואז כל הערב דיברנו על הלחימה שלי ובו שלי. זה היה פשוט, מה אני אגיד לך, זה רק במזרח התיכון יכול לקרות שאתה יושב ומדבר עם מי שהריית עליו וירה עליך, כאילו, והכל על ארוחת ערב כזאת. אז אני חוזר רגע ליום הזה. ביום הזה לא הייתה דקה הפסקה. זאת אומרת, היו דקות הפסקה, כי היית מוכרח, קודם כל לרדת, אני גמרתי לפחות 2 פתנים באותו יום. היית יורד, או מחליף טנק, או מעמיס עוד פגזים ועולה למעלה. כל הזמן ירי. היה לחץ גדול מאוד. מה ששמעתי בקשר, שכל הזמן ביקשו עוד לצרף עוד כוחות, חטיבה 205, ועוד כוח, הגדוד של השרמנים כמובן היה איתנו. אבל הפריסה הייתה, בגלל שמדובר בכוחות גם של סוריה, גם של עיראק, גם של ירדן, אז הגזרה הייתה מאוד רחבה, והייתה פריסה מאוד גדולה. אני לא ידעתי מה קורה בכל הגזרה, אני רק ממה שאני שומע בקשר, יש לחץ בכל המקומות. אבל בסופו של דבר באותו יום ראינו את הטנקים עושים אחורה פנה, ממש לקראת ערב הטנקים עשו אחורה פנה, ובזה נגמר היום המתיש. לא היה עוד יום עם כזה שיא, אז אני לא רוצה לדבר על עוד יום, אני רק אלך לשבוע האחרון של הלחימה. בשבוע האחרון של הלחימה היינו על תל קרין, וזה כבר לא הייתה לחימה. הכריזו על הפסקת אש עם המצרים ועם הסורים, אבל הסורים לא קיבלו את הפסקת האש. עכשיו, אנחנו ישבנו על תל קרין, ועל תל מצפון לנו ישבה יחידה אחרת.
ואני קיבלתי הנחיה כל בוקר, הייתי יורד עם 4 טנקים לפנות בוקר ותופס עמדות במחפורות משני צידי הכביש, שזה הכביש הראשי שמוביל לדמשק. והתפקיד שלנו, או המשימה שלנו הייתה להיות שם במצב שלא יודעים עלינו, ולחכות שאם במקרה הסורים שעדיין לא קיבלו את הפסקת האש, יתחילו, ינסו לפרוץ, שאנחנו נהיה הכוח הראשון שעוצר אותם. עכשיו, אכן לא הייתה הפסקת אש, כי הסורים ירו, הפגיזו בארטילריה, טנקים היו בטווחים רחוקים, ירו גם בטנקים, אבל טווחים לא משמעותיים. קטיושות, פעם ראשונה אז ראיתי קטיושה פועלת, במטח מרהיב. ובמשך 5 ימים, זאת הייתה שגרה שהייתי יוצא בבוקר לעמדות האלה, בערב, אחרי החשיכה, חוזר לפלוגה, אז כבר הייתי מ"פ, אז אני חוזר לגדוד, וחוזר למחרת בבוקר. עכשיו, בכל האירוע הזה היו 2 דברים, בכל השבוע הזה היו 2 דברים שאולי שווה לדבר עליהם. אחד זה אולי 3 דברים. אחד זה שבאיזשהו יום אמרו לנו שיש הסדר עם האו"ם שהכפריים הסורים יכולים ללכת ברגל לחצות לכיוון סוריה. אז תהיו ערניים, תדעו, ולא לירות בהם, לא לירות בהם, לא לירות בהם. באמת ראיתי את הכפריים הסורים, כבודה רבה של פליטים, זה לא מחזה נעים לראות אנשים שהופכים לפליטים, אתה רואה אותם משתדלים לקחת כמה שיותר ציוד, ברגל כולם הולכים עם עמוסים וזה, ואז אמרתי למג"ד, תשמע, ברגע שהם מגיעים לסורים, אנחנו חוטפים התקפה, כי הם יודיעו להם שיש טנקים משני צידי הכביש. ובאמת לא עברו 10 דקות, והתחילה עלינו הפגזה ארטילרית נוראית. עכשיו, צריך להגיד שיום קודם, כל היום, היה בבטלה, לא היה שום דבר. ובאותו יום חטפנו יותר מהפגזה אחת, אחרי שהם עברו את הגבול, היה ברור. הדבר השני שאני יכול, שהם אולי זה קוריוז, זה שבאיזשהו שלב שהתחילה ההפגזה, כשיש הפגזה כולנו רצים לטנקים. כשהתחילה ההפגזה, הצוות מגיע, פתאום הטנק ישר איננו. אני לא מוצא אותו. מחפשים אותו, צועקים לו, כשההפגזה נרגעת, הוא מגיע, מסתבר שהוא מצא איזה פרה כחושה, והוא הלך לחלוב אותה, הוא רצה להפתיע אותנו, להביא לנו חלב לקפה, והוא לא נפגע בנס, אבל זה היה, גם במצב הזה, זה היה מקום לצחוק, וצחקנו. והדבר השלישי, זה שבאיזשהו שלב, אני אמרתי למג"ד שאני רואה שיש טנקים, 3 טנקים ישראלים שרופים, פגועים, שנמצאים אחד במרחק 500 מטר ממני, ואחד במרחק, ושניים אחרים במרחק של יותר מקילומטר. אז הוא ביקש ממני ללכת ולראות מה קורה שם. אני לקחתי איתי את אחד מאנשי הצוות, והתחלנו ללכת לכיוון הטנק שלנו. בדרך לטנק ראינו את שרידים של סוחוי סורי עם הגופה של הטייס, ממש קרוב לטנק שלנו. זה לא מחזה נעים. כל כך הרבה רסיסי מתכת מפוזרים, וזה מחזה, כשאתה יודע שזה סורי, זה פחות אכפת לך, אבל זה מחזה קצת לא נעים. ואז אנחנו מתקרבים לטנק שלנו, ויש ריח של צחנה. הלכנו, אני התחלתי לבדוק מאחורה,
איש הצוות שהיה איתי הלך קדימה וחזר ברגליים כושלות. אני אומר לו, מה קרה? הוא אומר, לא, אל תלך, אל תלך, אל תלך, אל תלך. הושבתי אותו מאחורי הטנק, הלכתי לראות, ובטנק הייתה גופה של חייל שלנו קשורה בתא הנהג, קשורה עם חבלים, במצב של ריקבון, כי הוא היה שם כבר כמה ימים. הסורים תפסו אותו, קשרו אותו בתוך תא הנהג והראו בו, וזה היה פשוט מחזה מזעזע. הלכתי אחורה לאיש צוות ואמרתי לו, אוקיי, בוא נחזור, ואני מדווח למג"ד. הוא שואל אותי, בדקת אם יש בצריח משהו? אמרתי, וואלה, המחזה כל כך זעזע אותי שלא עלה בדעתי לבדוק. אמרתי לאיש צוות, חוזרים? אומר לו, לא, אני לא חוזר, אני אחכה לך. חזרתי, קפצתי לצריח, הצריח היה מבולגן כמובן מהפגיעה, אבל לא היה בו כלום. ואז באותו יום, אחר הצהריים, הגיע כוח של חברה קדישה צבאית עם סיירת מטכ"ל, והייתה כוננות מאוד גדולה, שהם חיפשו גופות בכל הטנקים האלה וגררו אותם. זהו, ואז הייתה הפסקת אש. יש דבר אחד שאני חושב שאולי הטנק הראשון, הטנק שאיתו עליתי על המוקש בכניסה לקודם, בניסיון הראשון לפרוץ למובלעת, נשאר בשטח. אי אפשר היה להוציא אותו. ואחר כך, לפי המספר, זיהיתי שהסורים הציבו אותו במוזיאון המלחמה בדמשק. ושאלתי את עצמי אם גם כל הציוד האישי שהיה לי שם, כולל סנדוויץ' שהבאתי מהבית ביום כיפור, אם הוא נשאר בטנק הזה שהיה במוזיאון. אז זה לא נעים שהטנק שלך נמצא שם מוצג לראווה. אני הייתי מגויס עד פברואר, ואז הלחץ של השב"כ שחרר אותי, הפלוגה שלי, הגדוד, היה מגויס עד סוף מאי. מיד אחרי המלחמה ישבתי וכתבתי את מה שאני זוכר. וכנראה שמתוך איזושהי תחושה של לשמור על שפיות דעת, עשיתי דליט על כל מה שעבר עליי, מרגע שכתבתי את זה. אני זוכר שאחרי המלחמה הייתי נפגש עם אנשים והיו מספרים לי שהם היו איתי בטנק ולא זכרתי. אני לא זכרתי שמות, לא זכרתי מקומות, לא זכרתי אירועים, גם טראומטיים. לא סיפרת על המלחמה? לאף אחד. אני לא דיברתי על המלחמה הזאת. בפעם הראשונה שדיברתי על המלחמה, הייתה אולי בשנת 2007 או 2008. עד אז לא דיברתי על המלחמה. היה כנס שפעם ארגן מישהו מהפלוגה, אני הייתי שם בתורת מת מהלך. הייתי שם, החבר'ה שהיו איתי, אני לא זכרתי חצי מהם. לא זכרתי. דיברו על דברים שקרו, אני לא זכרתי. אני לא ידעתי על מה הם מדברים. זה היה איזשהו מנגנון הישרדות כנראה, אני מעריך, שעשיתי לעצמי שפשוט מפלט. לפני שנה וחצי, או קצת יותר, הקורונה קצת מבלבלת את הזמנים, עוד מישהו ארגן כנס של הפלוגה, ואני, כיוון שאני הייתי המ"פ, אז הייתי הראשון שדיבר. ועליתי ואמרתי להם, רבותיי, אנחנו כולנו נפגעי הלם. כולנו, יש לנו, איך זה נקרא? הלם קרב, יש איזשהו מינוח, די משהו. אנחנו כולנו עם הלם קרב. אז, ב-73, לא קראו לזה כך, אבל בדיעבד, אין לי ספק שכל אחד מאיתנו שהיה עובר דיאגנוזה, היה מוגדר כהלום קרב. כי לשרוד את התקופה הקשה הזאת, אי אפשר היה לשרוד אותה שפוי. אני אשאל אותך קצת אחורה.
פעם ראשונה שיצאת הביתה. מה אתה זוכר? תראה, הפעם הראשונה שיצאתי הביתה, הגעתי לאשתי, כמובן, וזה, אין מה להגיד, היא לא, אני לא חושב שהיא, או אני לא חושב שמישהו אחר, יכל להעריך את מה שעבר עליך. ולי לא היה שום מקום שבו שרציתי לדבר על זה. אז זאת הייתה מין יותר פגישה שבשתיקה, וסתם לנשום אחד את השני ואת השקט והשלווה. לא היה... ואחרי זה... מי לשתף? לא רציתי לשתף. אני אגיד לך. אני תכף אספר לך. אני לקחתי אותה אחר כך ונסעתי, קיבלתי רכב שלה, קיבלתי טנדר מהצבא, כי הייתי מ"פ. נסעתי לאמא שלי, להורים שלי. ומה שאני זוכר זה שלא דיברנו, בכינו. ואחרי, אני לא יודע מה, הרבה דקות של בכי, היא ערכה שולחן, כמו שתמיד עשתה, והתחילה לצאת ולחלק מתנות לשכנים. עד כדי כך? עד כדי כך. הודתה על זה שחזרת. כן. זה מנהג של משלוח מנות. ולמחרת שהייתי צריך לחזור, אז בדרך נכנסתי למשרד של השב"כ, ליחידה שלי. ושלום, ומה נשמע? ולא יכולתי להגיד כלום. מישהו נתן לי מכה בגב, והייתי עוד חבוש בגב. ואני צחקתי. ואז הייתי צריך להגיד להם בעצם שנפצעתי. אבל יותר מזה לא יכולתי להגיד כלום. כלום. איך כשחזרת לשב"כ, הצלחת לתפקד? אני חושב שהצלחתי לתפקד אפילו מצוין, כי אני חושב שזה היה הדבר הכי נכון לעשות אותו. בשביל לברוח מכל מה שעבר עליך, אז אתה שוקע בדבר החדש, הישן שיש לך, וזה בעצם המפלט הכי טוב שיש לך. להמשיך את החיים. להמשיך את החיים עם תיאבון יותר גדול. עם תיאבון יותר גדול, לכל דבר, לא רק לעבודה. אבל בעבודה הייתי וורקוליסט. אבל בהחלט, אני יודע שכשחזרתי, ההסתערות שלי, הרצון שלי להשקיע את עצמי היה עוד יותר גדול. איך אתה חושב שמה שעברת במלחמה השפיע עליך בהמשך התפקוד של החיים, בגידול המשפחה? כמה דברים. קודם כל, אני חושב שאם הייתי עד אז קצת תמים והאמנתי למנהיגות, אז למדתי לא להאמין. אני רשמתי לי כמה לקחים שלי אישיים מהמלחמה, ואחד מהם, לא יודע אם הראשון, זה שהדובר צה"ל התנהל ביומיים שלושה הראשונים כמו כל הרע מקהיר במלחמת ששת הימים. אז להפסיק להאמין באופן עיוור במה שאומרים לך הגדולים מעליך, אם זה מפקדים או מנהיגים או פוליטיקאים וכו'. זה דבר אחד. הדבר השני, שלא חשוב, הדבר השני זה שעם כל התחושה שהיה, תחושת הדכדוך שהייתה בארץ, ובאמת הייתה תחושת דכדוך, אני בכל מקום אמרתי, חבר'ה, זה הניצחון הכי גדול של צה"ל. לצאת מהמקום שיצאנו ולהגיע למה שהגענו, זאת הגדולה, זה הניצחון הגדול שלנו. והאמנתי אז, בגלל זה האמנתי שאנחנו כן מסוגלים, אנחנו מסוגלים.
מלחמת ששת הימים הייתה אפיזודה, זה היה מין טיול של סוף כיתה למדבר, לעומת מה שהיה פה, והנה עשינו את זה. והדבר השלישי זה שלא חשוב אם אתה מנצח או מפסיד, מלחמות זה דבר רע. וכל דבר שאפשר לפתור בלי מלחמה, עדיף על פני מלחמה. כל דבר. מלחמה זה דבר רע. רע מאוד. שמעון, יש לך עוד משהו? אתה תרשה לי לקרוא את זה עוד פעם, ואם אני אעלה על דברים מיוחדים, אז אני אגיד לך, תחכה קצת, אולי אני אבוא אליך ונשלים, או שנראה מה שנעשה. רגע, אני רוצה לסגור את ההקלטה. בסדר.